אני רוצה לדבר על כמה הרהורים שקשורים דווקא למושג של הומופוביה. גיליתי למרבה המבוכה, גיליתי שכבר דיברתי על זה בכנס האחרון של סקס אחר שהשתתפתי בו ב-2017. עכשיו שכחתי מזה ואיכשהו הרעיונות צצו ועלו בראשי. הם לא יותר קוהרנטי ממה שהם היו. זה עדיין עבודה בהתאבות. ועדיין עבודה שלא כתבתי אותה. דרך כלל הכתיבה עושה את הדברים יותר מדויקים, נכונים, או אפשר לשים לב לכל מיני כשלים בטיעונים. אני רוצה להציג בקיצור את הטיעון, כמה מחשבות שיש לי בנושא וכמה שאני אספיק בדקות שיש לי, ואולי זה ייצור איזשהו סוג של דיון יותר מאוחר. אני חושב שאנחנו בתיאוריה הקווירית מדברים הרבה על כך שהומוסקסואליות ולסביות והמשגות מיניות שונות שנוצרו יותר מאוחר הם דברים יחסית מאוחרים, מדברים על סוף המאה ה-19 כתקופה, את המאה ה-19 כמאה שבה התחיל להיווצר שיח בנושא של נטייה מינית, התחילו למיין אנשים או להגדיר אנשים בהתאם למושא המשיכה המינית שלהם או שלהן. אבל מה שאני רוצה להדגיש כאן, שמדובר בתהליך מאוד ארוך, זה שכמה אינטלקטואלים, פסיכולוגים, רופאים, מתחילים לדבר על איזשהו מושג מסוים, ועד שאנשים שמדברים עליהם, אנשים שמדמיינים, הופכים להיות טיפוסים היסטוריים שבאמת חיים על פי איזושהי הגדרה שמאמצים אותה, עוברים כמה עשורי שנים. הטיעון העיקרי הוא שמה שאנחנו קוראים הומופוביה או לסבופוביה, טרנספוביה, הם מושגים, אנחנו נוטים לחשוב שמדובר באיזשהם מושגים מאז שחר ההיסטוריה, מאז ספר ויקרא, מאז אירופה של ימי הביניים, בעולם האסלאמי תמיד הייתה התנגדות לפחות להומוסקסואליות, להומואים. וכמובן שזה טיעון שהיסטורית הוא לא אפשרי, כיוון שאם עוד לא יצרו את ההמשגה של אדם שהוא הומוסקסואל או אישה שהיא לסבית, ולא מתייחסים לאנשים לפי נטייה מינית, אז גם אי אפשר לשנוא אותם, להתנגד להם, לעשות דברים נגדם, בגלל הדבר הזה. כן, זה לא אומר שמקבלים בברכה התנהגויות מיניות בין אנשים מאותו מין, זה רק אומר שלא שונאים אנשים, או לא מתנגדים לאנשים, או לא מפלים אנשים על רקע של ההגדרה הזאת. המחשבות האלה התחילו להיווצר אצלי בעקבות שורה של מחקרים שעסקתי בשנים האחרונות. המחקר הראשון הוא רעיונות עם הומואים, בעיקר קצת לסביות, בגלל קשיים למצוא נשים לדבר איתם. ילידי התקופה של שנות ה-20, 30 ו-40, שראיתי אותם על החיים שלהם. ואחד הדברים העיקריים שעלו שם זה שחלק גדול מהדוברים שנולדו בארץ, אני בכוונה מדגיש את הנושא הזה, כי אנשים שנולדו בחוץ לארץ, שוב במרכז אירופה שהזכרתי קודם, כן כבר אימצו ובאו עם זהויות מיניות ברורות וחשו אולי הומופוביה מאירופה. אנשים שנולדו בארץ, עוד פעמים אמרו שהם לא הבינו, לא ידעו, לא הכירו את המושג של הומוסקסואליות, הרגישו דברים על עצמם, וידעו שצריך להסתיר את זה, אבל לא חששו, סוג החששות שלהם וסוג הפחדים שלהם היה שונה לגמרי מסוג הפחדים שאני עצמי והרבה אחרים שדיברתי איתם מהדור שלי, בדורות יותר צעירים, דיברו עליהם. מחקר יותר מאוחר, ריאתי סטרייטים, זה מחקר שאני כרגע נמצא בשלבי הסיום שלו, ריאתי סטרייטים וסטרייטיות, אנשים שהכירו הומואים ולסביות בשנות ה-50 וה-60, כלומר זה קרובי משפחה, זה אנשים שעבדו עם מישהו שהיה והיה חבר לעבודה הומו או לסבי, והרבה מאוד קיבוצניקים, זה לא היה בכוונה, אבל גיליתי שהרבה קל למצוא אנשים שהכירו הומואים ולסביות בקיבוץ, כי שם קהילה קטנה, הסיפורים עוברים ואנשים מכירים ומתייחסים אליהם, וחלק גדול מהאנשים שראיתי למשל בקיבוצים ידעו שהיה איזשהו חבר באיזשהו קיבוץ מסוים, כולם ידעו שהוא הומו,
ואני שואל אנשים שהיו מהדור שלו, אנשים צעירים יותר, איך התייחסו אליו, ואומרים, ידענו את זה, ולא... לא היה איזשהו יחס מיוחד. עכשיו, ברור שהיחס הזה, אני לא אתעכם על זה פה, ברור שזו לא תשובה מדויקת ומלאה, וברור שחייבים להתייחס לזה, לכן אני לא רוצה להגיד שאין שום, שזה היה קל להיות הומו או לסבית בקיבוץ, ודבר לי לידי השנים האלה, כמו לידי שנות ה-20 וה-30, ברור שאנשים מהדור של אנשים שיושבים באולם, המבוגרים והצעירים שיושבים באולם, ברור שאנחנו, הקיבוצניקים, מי שהיה בקיבוץ, הייתי בקיבוץ, אנשים חוו ויודעים וחשו על בשרם מה זה להיות הומו או לסבית בקהילה סגורה, וכבר כתבו על זה כמה מאמרים. אני מדבר על הדור שקדם לזה, הדור שהקימו את הקיבוצים בשנות ה-20 וה-30, והיה שם מישהו שיצא מהארון או לא יצא מהארון, אבל ידוע עליו, דותן כתב פה על גיור המנור, שדיבר עליו בכנסים קודמים. ואנשים ידעו עליהם, אין לי פה, זה לא, נושא ההרצאה זה לא הנושא הספציפי הזה, אפשר להיות את ההרצאה שלמה רק על סוגי ההתבטאויות, איך דיברו עליהם, אני רוצה להגיד שזה שונה מאוד מההומופוביה והלסבופוביה הרעילים, הארסיים של שנים יותר מאוחרות. גם חקרתי מופעים בעיתונות, התייחסות למילים הומוסקסואליות ולסביות, וזה כבר לכן אני רוצה לקדם את הטענה שאני לא יודע אם מתמודד על כולם, אולי תורא הרבה ויכוחים, אבל אני חושב שעד 1960, עד שנות ה-50 המאוחרות, רוב הציבור הישראלי, אני מדבר על המשכיל, כי אני חושב של הציבור הפחות משכיל, זה נכון לתקופה יותר מאוחרת, ציבור שכן קרא עיתונים, ספרים, היה חשוף להצגות ולסרטים, הכיר את המושג הומוסקסואליות, והכיר פחות את המושג לסביות, גם כן הבדל מעניין. אני חושב שכמעט כולם הכירו את המושג הומוסקסואליות, אבל לא חשבו שהעולם החברתי שמסביבם מורכב מהומואים וסטרייטים או מלסביות וסטרייטיות. יש איזה כמה במשפחות שגורלם היה מר, היה איזשהו הומוסקסואל או לסבית, ובדרך כלל לא חשבו, לא הכירו, ואמרו, אין, כן, תן לי דוגמה אחת. כשאורי אבנרי מעלה פעם ראשונה לדיון בכנסת את ההצעה לבטל את האיסור על משכב זכר, הוא מדבר על כך שיש רבבות של הומואים שנפגעים מהחוק הזה. הוא מצטט מכתב של בחור שהתאבד אחרי שכיסו אותו בגן העצמאות. הוא מרגיש שהוא לא יכול להתלונן ולדווח על אובדן תעודת זהות, כי הוא צריך להגיד איפה זה היה, וזה היה בגן העצמאות, ואז הוא כאילו, ואז הוא מוצא מהארון. הוא לא יודע מה לעשות, הוא משאיר מכתב נורא נוגע ללב לאימא שלו, ואורי אבנרי קורא את זה, הוא אומר, יש רבבות אנשים שסבלו, סובלים מהחוק הזה. ויעקב שמשון שפירא, לא יודע, השם הזה אומר פה לצעירים, הוא אומר משהו, שר המשפטים בממשלת העבודה ב-1971, אחד השרים היותר משכילים ואינטלקטואליים במפלגת העבודה, הוא אומר, אני לא יודע אם, כן, הוא מתייחס ביחס מאוד, אפילו אמפתי, והוא לא מתנגד להצעה, הוא גם לא בעדה, לא ברור מה הוא הצביע, כי אין הצבעה שמית. הוא אומר, אני לא יודע אם יש עשרות או מאות או רבבות, כפי שחבר הכנסת אבנרי אומר. כלומר, אפילו אדם כזה, אנחנו ב-1971, לוקח כאפשרות סבירה אקדמית, שאולי מדובר רק בכמה עשרות מקרים. וגם כן, גם כמו שאמרתי קודם, גם ההומואים עצמם מעידים שהם עצמם לא הכירו את המושג והם קולטים אותו, רק כשהם בגיל יותר מאוחר נפגשים בקהילה הומואית שכבר הייתה לפניהם, אנשים יותר מבוגרים, הם לאט לאט לומדים שיש מושג כזה והם יודעים שהם כאלה והם נכנסים לקהילה. והרבה מאוד מהמרואיינים הסטרייטים שלא הכירו הומואים, רואים שבכלל לא חשבו, אני כל הזמן חשבתי שכולם עוסקים בשאלה, אני כל הזמן עסקתי בשאלה מה המשפחה שלי והחברים והחברות שלי חושבים עליי, אבל הרבה אנשים שלא, זה לא היה בעולם שלהם, בכלל לא עסקו בשאלה ולא היו עירים לכך שיש הרבה אנשים מסביבם. זה משתנה
סליחה, עוד שזה משתנה. שיש חלק מהדברים, אורית כתבה על, על ישע ספטר ולאה ברלין שהיו זוג של לסביות שחיו הרבה שנים בגבעת ברנר והפעילו בית אברה, לא הרבה שנים כי ישע נפטרה אחרי כמה שנים, אבל היו מוכרות כזוג, הם חיו בתוך בית אברה שהם הפעילו, וידעו שמשה שמר היה אחיין של לאה ברלין, והוא כתב רומן שהמבוסס על, על החיים שלה. ידעו שהם חיות ביחד, ידעו שיש ביניהם קשר, לא המשיגו את זה כלסביות, לא ידעו שיש פה תופעה חברתית אולי, אבל התייחסו אליהם כאוקיי, יש פה נשים מאוד מכובדות שעושות דברים מאוד חשובים, מה שהם עושים בחיים הפרטיים שלהם זה לא, לא צריך לעניין אנשים אחרים. אותו דבר ביורה מנור שהזכרתי קודם, יעל רוזין כתבה על אני ניומן ובתיה לישנסקי, כן, אחת הפסלות החשובות בארץ, שגם עליהם יודעים עליהם, מדברים על הקשר המיוחד ביניהם בלי לקרוא לו בשמות. גיורא יוספטל, שר בממשלה, שכל מי שהיה בצמרת, אף אחד לא כתב על זה בעיתון כמובן, והרוב הציבור לא ידע את זה, אבל העיתונאים, הפוליטיקאים, שתי דקות כבר, ידעו שמדובר ב... ידעו שיש פה מישהו שנמשך לגברים, אוקיי, לא התעכב עליו. אני לא יודע אם לא התעכב על, על מגנוס הירשפלד, שכתבו על זה שהוא היה פעיל ב... באיזשהו מאבק נגד הסעיף שאוסר על משכב זכר בגרמניה, ולמרות הוא התקבל בכבוד מלכים שהוא מבקר בארץ ב-1932. זה משתנה ב-1960 בערך, סביב 1960, כשמתחילים להופיע כתבות וסיפורים בעיתונות, הספר הדווקאים שהופיע ותיאר את חיי הלילה של תל אביב, כולל דמויות הומואיות ולסביות ומאמרים בעולם הזה ובעיתונים אחרים, מתחילים לדבר על כך שיש אנשים בארץ, ו... אני צריך טיפה להרוס לעולם. אני חושב שאחד הדברים שאני רוצה לטעות זה שבעצם כיוון, גם מה שאתה עושה, שמתי אתם פחות זמן, אני אעשה את זה באמת מהר, כמה מלאכים ואולי גנוב דקה או שתיים. אני חושב שלא דנו הרבה בשאלה למה התפתחה הומופוביה ולסבופוביה, כי כאיזשהו קומינטו שזה היה קיים כל הזמן. ולכן אין מספיק עיסוק בשאלה מה בדיוק גורם, גרם לממדים האלה של, של, של איזשהו יחס של, של, של שנאה, של התנגדות, של מחשבה שמדובר במשהו כל כך סוטה, עד כדי כך, ואני רוצה, ואני אדלג, וגם על זה אני אדלג, אני רוצה לדבר על כך שבמחקרים שלי, מצאתי שיש גבול מאוד ברור שהתופעות של אלימות שהמרואיינים אותם מדווחים עליהם קורים בשנות ה-60 ואילך, 60, 70 וגם 80, שבריונים באים לגן העצמאות ורוצים להרביץ להומואים, או שאפילו שוטרים באים ועושים אותו דבר, עושים סתם להפחיד את ההומואים. ניסיתי להבחן ברעיון, ניסיתי לשאול את אנשים מתי מודעים למושג של הומו, של הומו, בכינוי גנאי שילדים בבית ספר יסודי משתמשים בו. כולם הכירו את המונח, כולם יודעים, כן, זה היה, אבל איכשהו ניסיון להבחין מתי זה מתחיל, זה בשנות ה-60, וגם ידיעות על פיטורים, גם ממקורות אחרים וגם מהמרואיינים שלי, לא שמעתי סיפורים על אנשים שפוטרו בשנות, אפילו שנות ה-60, סיפורים אנשים שאני נתקלתי על זה שאנשים מפוטרים, זה משנות ה-70 ואילך. אני... נגיד עוד שתי מילים, עוד שתי מילים לפני שאני אפסיק, אני מתנצל על זה שאני גוזל כמה דקות. אני חושב שזה חשוב להבין את זה בשביל להבין גם שההתנגדות זה לא משהו שמאות שנים היו הומואים מדוכאים, הומואים ולסביות מדוכאים, ואז פתאום מתארגנים ויוצאים למאבק. המאבק כנגד ההומופוביה והלסבופוביה מתחיל ישר עם התחלת הדיכוי, האפליה של הומואים ולסביות. ואני חושב שאולי מילה אחרונה, אני חושב שחשוב להבין, אם אנחנו רוצים להבין את התהליכים שקרו בחברה הישראלית ב-20-30 שנה האחרונות, ואת ממדי השינוי, צריך
צריך להבין ש... נגיד בצורה אחרת, כשאני נכנסתי לפיוט שנות ה-90, היינו פתוחים שמדובר באיזשהו משהו, שאנחנו מתחילים איזשהו מאבק, שאולי עוד 50 שנה, אולי עוד 100 שנה, נגיע לחברה שבה נטייה מינית היא לא משהו שהוא כל כך חשוב חברתית. אני לא יודע אם נגיע לזה או לא, אני חושב שהיום האופטימיות שלנו היא הרבה יותר גדולה ממה שאדר ואני העזנו לחנום ב-1988 או 1990 ומשהו, כשחשבנו שאנחנו רק מתחילים פה איזה משהו שהוא כל כך מאות שנות של חשיבה הומופובית, שאנחנו צריכים איכשהו לאט לאט להתחיל לפורר. אולי אם מבינים את החדשנות של ההומופוביה, יותר קל להבין למה יש תת אלוף שהוא הומו, או שר משפטים שהוא הומו, או אנשים בכירים אחרים בחברה שהם הומואים. אם יש פחות לסביות, זה נובע מזה שיש בכלל חברה פטריארכלית, ויש פחות נשים בתפקידים חשובים. אז אולי, אולי, אולי זה מאפשר לנו לחשוב בצורה אחרת על הנושא של השינויים בעשורים האחרונים. זהו, אני לא הספקתי לדבר יותר על ההשלכות של מה שאמרתי. אני רוצה להדגיש, כן, זה לא אומר שזה היה קל להיות או שלא היה תשלומים עבור נטייה מינית או משיכה מינית. עכשיו, בדרך כלל זה היה משהו הרבה יותר מוצנע. יבס כבר מבט סבלנות של זה שאני גוזל יותר מדי זמן. אז רק נסיים את המשפט הזה. זה לא שזה היה קל, זה היה במישור הפרטי, לא דיברו על זה. לא שלא דיברו על זה, זה גם היה שאי אפשר לחיות את זה בצורה פומבית, או אי אפשר לחיות בזוגיות הומואית או לסבית. היה מחיר לזה שזה היה מוצנע, ואולי בשביל להגיע לסגנונות חיים שבהם אנשים חיים בזוגיות הומואית ולסבית, היה צריך לעבור את השלב של ההומופוביה. היה במתי, דיברתי גם על הבדלים בין טרנספוביה והומופוביה, אני חושב שמגדר הם נושאים מורכבים, אבל אין לי זמן לדבר על זה, אולי בשאלות זה, אם תרשו לי אז תחזור לזה, ואני שוב מתנצל, חשבתי שתכננתי את הזמן טוב, אז...